הוא מוכרח וחייב למצוא את עצמו בספר. כי יש בספר... מוכרח. בבקשה. כן. מוכרח. חייב למצוא את עצמו בספר. כי יש בספר המון רעיונות שונים, שלפעמים נדמה לאדם שרחוקים ממנו, ושאין להם קשר ישיר אליו. והאדם מוכרח להבין. כיצד כל שכל ושכל שיש בספר, כיצד הוא קשור באופן אישי וישיר לרצון האישי שלו, שיש לו ברגע הזה ממש. כי כל הדיבורים שיש בספר, כולם קשורים באופן ישיר, לכל אדם, בכל זמן, בכל מקום. וכולם עצות ושכל לאדם, כיצד לחוות את, את השלמות בכל מקום ובכל זמן. תמשיכי בפסקה. והאדם מוכרח להתבונן היטב על השכל שיש מאחורי הטקסט ולמצוא, בסוגריים, ולא לנסות למצוא, אלא למצוא את עצמו בטקסט, ולקחת ממנו עצות ושכל עבור עצמו באותו הרגע ובאותו המקום. כן, מה זה אומר? זה אומר שכל אדם שקורא את הספר, כל רעיון שיש בספר, הוא בעצמו. כל רעיון, לא משנה איזה רעיון שמדבר, סתם על איזה נושא. ושלא יחשוב שזה רעיון שלא קשור אליו, כי כל דבר קשור אליו באופן ישיר ואישי, וזה הוא ממש בכל פסוק ובכל רעיון. לא רק זה, אלא לרצון שיש לו כרגע. תבדוק מה כרגע אתה רוצה. כרגע אתה רוצה זוגיות, כרגע אתה רוצה שיעבור לך כאב ראש, מה אתה רוצה כרגע? כרגע אתה רעב, כרגע אתה רוצה משהו? הנה, פה כתוב התשובה, פה בפסקה הזאת, בפסקה הזאת, כתוב התשובה למה שאתה רוצה כרגע, זה כתוב בכל פסקה. רק מה? רק מה שאתה חייב להכריח את עצמך להבין איפה זה קשור אליך. זאת אומרת, זה קשור אליי, זה כתוב פה איזה משהו, זה קשור למה שאני רוצה כרגע. לא, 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 זה כתוב. איך אני אראה את ההקשר? על ידי שתכריך את עצמך, מה זה קשור אליי, עד שתביני מה זה קשור אליך. ואני גם הראיתי לכם בסרטים המצוירים, שאתה אומר, מה זה קשור אליי עכשיו, הסצנה הזאת? מה זה קשור אליי? כל דבר בדבר קשור אליך תמיד. כל דבר בעולם קשור אליך תמיד. טיפול שעשיתי בבוקר, לא משנה, או נגיד, לא, זה כן קשור אליי, זה קשור לרצון שלך כרגע. הרצון שלי כרגע. כן, זה כמו נגיד שאני אומר משהו, ואז הוא... הנה, לא, כבר הבינו את משהו שאתה לא רוצה שיבין. לא, הבינו חלקית, לא, הבינה את זה, אבל טיפה בסטייה. היא אמרה, זה קשור אליי, אבל השכן שלי. אז היא חזרה ואמרה, זה קשור אליי למה שאני חווה את השכן שלי. למה שאני חווה כרגע. כן. הכוונה היא שבכל רגע יש לך חוויית חסר כלשהי, וכל פסקה פה אמורה לפתור לך את חוויית החסר. ואנחנו... ולא משנה מה היא? ולא משנה מה היא. לא משנה מה הבעיה שלך, ובכל פסקה יש את הפתרון. כמו שאמר, כאב ראש... לא משנה מה הבעיה שלך, תבחרי בעיה. הנה, פה כתוב בפתרון. הנה, פה, פה. איפה זה רוצה לדעת פתרון? ההבנה שמאחורה יש לך פתרון של כל מה שאתה אומר. ומה כתוב? לא לנסות למצוא, אלא למצוא. פה עומד שהדגשה, אני לא כתוב תנסה למצוא איך זה קשור אליך. תמצא איך זה קשור אליך. כי קודם אמרת תנסה למצוא. קודם זה קודם, לא אכפת לי מה קודם. עכשיו זה מדגיש. אתה מוכרח להבין איך זה קשור אליך. זה לא תיאורטי, זה לא פילוסופי. תבדוק איך הדבר הזה קשור אליי. איפה התהליך שכתוב פה, איפה הוא מדבר עליי. ועכשיו אנחנו שואלים שאלות. שאל שאלה, כן. על איזה חלק זה הולך? 1, 2, 3, על איזה צורת לימוד או שזה... כל צורת לימוד. לא, בתכלס בראשון, בראשון אתה רק קורא. אז רק בשני שלישי? כן, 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 בעיקרון כן. כן, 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 אתה צודק. עכשיו אנחנו עושים...